שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין לחם קל וטעים. המצרכים הם חצי קילו קמח, כוס ושליש מים פושרים, חצי כוס שמן, כף שמרים, 2 כפות סוכר וחצי כפית מלח, ביצה להברשה וסומסום לקישוט. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את המים הפושרים, מוסיפה את השמרים ומערבבת. מוסיפה את הסוכר ומערבבת היטב ומחכה כ2 דקות. אני מוסיפה את הקמח, המלח, השמן ומערבבת. ולשה עד לבצק אחיד. מאוד חשוב לאבד את הבצק. אני מעבירה את הבצק למשטח העבודה ולשה עד לבצק חלק וגמיש. אני שמה את הבצק בקערה, מכסה במגבת ומניחה במקום חמים לשעתיים. אני לשה את הבצק. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק, מפזרת מעט קמח על הבצק ולשה לצורה מעורכת. אני לוקחת תבנית, שמה נייר אפייה ומורחת מעט שמן. אפשר לשים בתבנית עגולה. אני מניחה את הבצק ומגלגלת מסביב עד סוף הבצק. אפשר לשים את הבצק בתבנית מעורכת. לא חייב להיות לחם עגול.
את קצה הבצק אני שמה מתחת. מכסה במגבת ומניחה בצד ל-40 דקות. אני מורחת ביצה. אני מפזרת מעל סומסום. אפשר לפזר גם מעט פרג. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, בעופה כ-35-40 דקות, עד לצבע זהוב יפה. שימו לב עד כמה הלחם רך. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.